חברים יקרים, סוף סוף, אחרי יותר משלושה חודשים, אנחנו מתאחדים שוב. בני הגולה יקראו בשבת הזאת את אותה פרשה כמו בארץ, פרשת מסעה, כי אנחנו מחברים מתות מסעה. שלושה חודשים היינו בנפרד, קראנו בארץ פרשה אחת, ובגולה בחוץ לארץ פרשה אחרת. וזה מעניין מאוד שבפרשה הזאת אנחנו פוגשים את גבולות הארץ סביב, ולכאורה, התורה מתארת את ארץ ישראל עד לירדן. אבל מה שקורה מעבר לירדן נראה לא ברור. אמנם התורה אומרת במפורש. היא אומרת, כי לקחו מתי בני הרובני לבית אבותם, ומתי בני הגדי לבית אבותם, וחצי מתי מנשה לקחו נחלתם. הם כבר קיבלו את הנחלה מעבר לירדן. וזה חלק מהירושה. מעניין מאוד, אבל שבאותו פסוק מופיע פעמיים לקחו, כי לקחו, ובסוף לקחו נחלתם. כי יש פה דבר מעניין. יש את הלקיחה של בני גד ובני רובן, שהם באו ודרשו ממשה לקבל את הארץ מעבר לירדן. לעומת זאת, בני מנשה, הם לא דרשו זאת. הם לא ביקשו שום דבר. משה רבינו צירף אותם אל מתי בני גד ובני רובן, בלי לשאול אותם בכלל. למה הוא עשה את זה? יש פה כמה מחשבות מאחורי זה. בני מנשה, הם הצטיינו א', בדבקותם בארץ ישראל. הרי בנות צלופחת היו מבני מנשה. וגם אחר כך באו קרוביהם וביקשו חלק בירושת ארץ ישראל ודבקות בארץ ישראל. מצד שני, בני מנשה גם כן הם הצטיינו בגדולתם בתורה. כך אומרת דבורה בשירתה, מינים אחר ירדו מחוקקים, מחוקקי התורה באו משבט מנשה. ובכך שמשה רבינו לוקח את אותו השבט הדבק בארץ ישראל ובתורת ישראל ושם אותם חצי מעבר לירדן הזה וחצי מעבר לירדן הזה, אז בכך הוא דואג לכך שגם בני גד ובני רובן שעלולים ללכת לאיבוד, הם יישארו מחוברים לעם ישראל, לארץ ישראל ולתורת ישראל. וזה לסימן לנו דווקא בימים האלה, בתשעת הימים, ראש חודש אב, לקראת תשעה באב, שבעזרת השם נדע תמיד להתאחד כעם בארץ ישראל, סביב תורת ישראל, שיהיה לנו שבת שלום וחודש טוב.